אתה תבוא עוד שנה, שנתיים, תבקש להיבחר עוד פעם, ישאלו אותך מה עשית, מה תגיד? עכשיו לגבי תקופת העסקת העובדים, היום אנחנו מאשרים את הנוהל הזה, האם זה חל רטרו על העובדים? עוד פעם, הוראות המעבר יידונו ויבואו למזכירות. מאיר, הודעתי, הוראות מעבר על מי שהקריטריונים האלה חלים עליו, יובאו בפני המזכירות. אוקיי. הם לא בתוך ההחלטה הזאת. אנחנו עושים את הכל בצורה. אני חושב שהדיון כאן באמת היה ראוי, מכובד, ממצה, למרות ובגלל הפורום הגדול והמכובד הזה, וכל דעה הושמעה כאן, והכי חשוב שהדברים היו ברורים, חודדו, תוקנו בהערות מאוד מהותיות, יוסי וחיה, מאוד מהותיות תוך כדי, גם כל אחד, אני חושב שאנחנו באמת יכולים להצביע בלב שקט על הדבר הזה, ולכן אני מציע לאמץ, לקבל החלטה בעד הנהלים שהושגו כאן. מי בעד הנהלים כפי שהוצגו? אוקיי, מי נגד? מי נמנע? אז אני אומר, רגע, סליחה, לא ראיתי, מי נגד? לקחת אותנו יאיר שב. יאיר שב. אתה יודע מה, פגעת באמון, יותר לא תיכנס לשינות. מי נגד? אתה נגד או לא? לא זה באמצע הצבעה. נגד אחד. אוקיי, נגד אחד. מי נמנע? מי נמנע? אתה לא דמוקרט! מי נמנע? אתה לא דמוקרט! מי שנמנע? אוקיי, אז אני אומר, יוסי ברבי נגד, פליסיה מועלם, הברזילאית שלנו נמנע. מה? צחי נגד? אוקיי, שניים נגד. שניים נגד, פליסיה נמנעת וכל האחרים בעד, ויאיר גידי סתם מתפרע. תודה רבה לכם, אנחנו נועלים את הישיבה, תודה רבה. רגע, לגבי הסעיף הנוסף, שנייה אחת. רגע, לגבי הנושא של המבקר, שנייה אחת, חברים. אני רוצה להעיר שתי הערות, לא מכובד מה שקורה שלי מה בחורה. ורצינו שכולם יהיו שותפים. אני מבקש חברים, וחבל סתם על הצעקות האלה שהן אחרי זמנם ולא תורמות.